ניסן יגאל, אומרים חז"ל, בניסן עתידים להיגאל. למה דווקא ניסן? למה לא אמרו בסיוון עתידים להיגאל? סוף סוף סיוון, חודש קבלת התורה, חודש שקיבלנו אור גדול. למה לא אומרים בתשרי עתידים להיגאל? יש בו כיפור, יש בו חג הסוכות, שיש בו הרבה ניסים שנעשו לישראל, מן, באר, זה גם כן חודשים מופלאים מאוד. אבל המשותף בין הגאולה העתידה לגאולת מצרים זה היציאה ממעמקי הטומאה למעמקי הקדושה. בניסן, חג הפסח, יצאנו, זה זכר ליציאת מצרים, שזו יציאה ממעמקי הטומאה למעמקי הקדושה. היינו שקועים ב-49 שערי טומאה, יצאנו לשערי קדושה. וזה בעצם הדבר שיהיה לעתיד. יציאה מהטומאה לטהרה. חג שבועות זה כבר שלב יותר מתקדם. אחרי שיצאנו מטומאה לטהרה, אז כבר בשבועות, במתן תורה, אחר כך בסוכות. אבל הפסח, חג הפסח הוא היציאה, וזה מה שיהיה לעתיד. לכן העתיד בניסן יגאל הוא משותף דווקא עם חג הפסח. אם תשאלו, נו טוב, אז מה החידוש? אז כבר היה דבר כזה. כבר יצאנו מטומאה לטהרה. היה לפני למעלה מ-3,300 שנה, היה את חג הפסח. כבר יצאנו מטומאה לטהרה. מה החידוש? תבוא גאולה ועוד פעם נצא מטומאה לטהרה? זה כבר היה. מה החידוש שיתחדש לעתיד? לא, אבל החידוש הוא חידוש גדול. כמו שמביא אור החיים הקדוש. אומר אור החיים הקדוש, יש הבדל גדול בין היציאה ממעמקי הטומאה שיצאנו ממצרים לבין היציאה מהטומאה שנצא בעזרת השם לעתיד לבוא. זה היה רק מ-49 שערי טומאה. היציאה שבעזרת השם נצא בגלות הבאה, בגלות הזו, לגאולה השלמה, זה יהיה יציאה מ-50 שערי טומאה ל-50 שערי קדושה. וכך מסביר אוש. הפסוק הרי אומר, זה לעובד. כך להבדיל יש 50 שערים בטומאה. כשאדם רוצה לצאת ממדרגה, לעלות ממדרגה שבקדושה לעוד מדרגה שבקדושה, זה לא ללחוץ על כפתור ואתה עולה במעלית. אלא יש לך את השער המקביל בטומאה שאתה צריך להתמודד איתו. ניסיונות, כל שער שונה מחברו, ואחר כך אתה עולה לשער בקדושה. למשל, אם אתה הגעת לשער ה-22 בקדושה, ואתה רוצה לעלות עכשיו לשער ה-23 בקדושה, אתה לא לוחץ על כפתור ואתה עולה, לא מעלית. יש כנגד שער ה-23 הזה שבקדושה, מה שנקרא שער ה-23 שבטומאה. הניסיונות שלו, הפיתויים שלו וכו'. הצלחת? עמדת בניסיונות? זכית שער ה-23 שבקדושה. עכשיו אתה רוצה לעלות לשער ה-24 שבקדושה. אתה לא לוחץ על כפתור. יש שער ה-24 שבטומאה, שהוא מקביל לו. וכשאתה תתמודד בניסיונות של שער ה-24, לכן גם יובן לפי זה מה זה כל הגדול מחברו, יצרו גדול ממנו. כי ככל שאדם רוצה לעלות בשער קדושה יותר גדול, כך צריך להתמודד עם שער הטומאה שמקביל לו. שזה שער קשה, מסובך, מפותל. גם הצדיקים הגדולים, הם זכו להרוג את היצר הרע, אבל עד שהם הגיעו למה שהגיעו, בוודאי ובוודאי שעברו ניסיונות קשים, דקים, דברים שאנחנו אפילו לא מרגישים אותם כמו עוונות. אצלנו זה בכלל לא נקרא עוון בכלל. אבל אצל הצדיקים שעולים מדרגה לדרגה, יש אצלהם הבחנה בדקויות, פניות לא נכונות, מחשבות לא הכי נקיות,
וכן הלאה וכן הלאה, עד שהם מנקים את עצמם בתכלית הניקיון, כדי שיהיה הלא מלוטש, כדי שיוכלו לעלות למדרגות גבוהות ונעלות. בגלות מצרים, אומר אור החיים הקדוש, נכנסנו ל-49 שערי טומאה. ומ-49 שערי טומאה יצאנו ברוך השם ל-49 שערי קדושה. הקדוש ברוך הוא זיכה אותנו שלא שינו שמם, לשונם, לבושם. עם ישראל שמר על היחוס שלו, לא נטמע בעריות במצרים, כמו שמעיד הפסוק, החנוכי, הפלואי, הבתחילה, י' בסוף, מעיד הפסוק על כל משפחה ומשפחה שבישראל שלא קלקלה. היה לנו את השקיעה בעבודה זרה, מידת הדין כתרגה, לא עובדה עבודה זרה. אבל זה לא היה עבודה זרה בפנימיות שלנו. זה היה משהו חיצוני. זה היה דבר שכל מצרים הייתה טמאה בזה. לא היה מקום במצרים שלא היה עבודה זרה. ואז גם היה את המושג הזה של תאווה של עבודה זרה. עד שבאו אנשי כנסת הגדולה וביטלו את זה. אבל בעצם הנה עובדה. איך שבאו משה ואהרון, מיד ויאמן העם, ויקוד העם וישתחוו. איך שבאו משה ואהרון ומבשרים לעם ישראל, שהנה הקדוש ברוך הוא בא לגאול אותה, מיד ויאמן העם. לא לקח להם הרבה זמן כדי להאמין. מיד האמינו, ויקדו וישתחוו, והייתה להם אמונה גדולה בישועת השם. מכיוון שבעצם האמונה הייתה תקועה בלבם, וגם לפני כן כתוב, ויצעקו בני ישראל השם, מן העבודה, זאת אומרת, אפילו שהיו עובדי עבודה זרה, היה כתרוג על העבודה זרה, אבל זה לא היה משהו פנימי. האמונה של עם ישראל והדביקות שלהם בשם הייתה אמונה אמיתית, שצעקו להשם מן העבודה. אומר החיים הקדוש, לעתיד לפני הגאולה, אנחנו נצטרך להתמודד עם שער 50 של הטומאה, כדי להיכנס לשער 50 שבקדושה. וזה לא אותה גאולה ואותה גלות, שהייתה בגלות מצרים. זאת אומרת, הגלות שלנו היום היא הרבה יותר קשה מגלות מצרים. גלות מצרים הייתה ב-49 שערי טומאה. זכינו בקבלת התורה ל-49 שערי קדושה. הגלות הבאה שאנחנו נמצאים בה זה גלות התמודדות עם 50, שער 50 של הטומאה. ששקול כנגד כל השערים, ושבעזרת השם נגמור את התיקון, אנחנו זוכים לשער ה-50 של הקדושה. מה זה שער ה-50 הזה של הטומאה? מה זה? מה? יש איסורים חדשים מהתורה? אנחנו מכירים את כל העוונות. מכירים עבודה זרה, מכירים גילוי עריות, שפיכות דמים, הכל אנחנו מכירים. מה זאת אומרת שלא היה, עד עכשיו לא היה התמודדות עם שער ה-50? ולפני בוא הגואל, אומר אור החיים הקדוש, נצטרך לעמוד מול שער ה-50. מה זה זה? יש דבר חדש? אפשר להביא איסור חדש מהתורה? אבל הביאור הוא, לא, אין דבר חדש. אלא שהניסיונות יתעצמו. ונסביר את הדברים. עבודה זרה היה גם במצרים. ועדיין זה לא שער ה-50 של הטומאה. כי במצרים לא ירדו רק ל-49 שערי טומאה. על אף שהיה עבודה זרה. אז מה זה שער ה-50 של הטומאה? אם זה לא עבודה זרה, אז מה? הובא בספרים הקדושים, שומר אמונים ועוד ועוד, כל הרבה מגדולי ישראל שהסבירו שמה שמתכוון אור החיים הקדוש, שבפני הגאולה יצטרכו להתמודד עם שער ה-50 של הטומאה, זה שער המינות והאפיקורסות. מה הפירוש? צריך להזמין את זה. מה זה? יפה. מה זה המיעוט והאפיקורסות? מה, עבודה זרה אתה אומר זה לא. זה היה. אז מה יש יותר גרוע מזה? עבודה זרה זה עדיין לא שער ה-50 של הטומאה. אנחנו רואים שאפילו פרעה, כמה שהיה עובד עבודה זרה, עדיין הזכיר שם שמיים. השם הצדיק, ואני ועמי הרשעים, ועוד פסוקים שפרעה מזכיר את שם השם. אבימלך שהיה עובד עבודה זרה, הזכיר שם שמיים. נבוכדנצר שהיה אבי אבות העבודה זרה,
שעשה עצמו אלוהה, בציבה להשתחוות לו, איך הוא משבח את הקדוש ברוך הוא, הוא אומר, אתו היא כמה אברבין, תמרו היא כמה תקיפין, מלכותי מלכות עלם, ושולטני עם כל דר ודר. אתה רואה שאפילו עובדי עבודה זרה אלה, זה עדיין לא היה התנקרות והתכחשות למציאות השם, לכוחו של הקדוש ברוך הוא. הבינו שהאדם הוא אפסי. מה הייתה הטעות של עובדי עבודה זרה? מסביר הרמב״ם שגם עובדי עבודה זרה שהיו אז הבינו שהאדם הוא אפסי, שהאדם דל כוחות, חייב להיאחז באיזה משהו כוח עליון. רק הם תראו בכתובת. במקום לגשת ישירות לקדוש ברוך הוא, להאמין בנגישות של הקדוש ברוך הוא, לא האמינו בנגישות של השם יתברך. הם החליטו שהקדוש ברוך הוא העביר את הכוחות לשמש, לירח, וכל אחד עבד באמונה שהוא האמין. אבל בוודאי ובוודאי שהאמינו שאדם הוא אפסי, הדל כוחות, אדם חייב שיהיה לו איזה כוח עליון שירומם אותו, שיציל אותו, שיעלה אותו. שער חמישים זה משהו אחר. זה כבר כוחי ועוצם ידי. זה כבר התכחשות והתנקרות להכל. ואנחנו רואים, זה תמיד היה, תמיד היה כוחי ועוצם ידי. אבל הניסיונות והפיתויים והבלבולים שיש בנקודה הזו לא היו כמותה מעולם. תראו, היום אנחנו נמצאים בדור מאוד מתקדם. הטכנולוגיה וכל הנגישות לכל הפרטי פרטים שבעולם, זה מבלבל אותנו. למשל, פעם, תראו את המציאות של ההתעצמות של הניסיונות שלנו היום בנקודה של כוחי ועוצם ידי לעומת פעם. יהודי פעם היה צריך לחפש זיווג, לחפש שידוך. היה חייב להתפלל לקדוש ברוך הוא שימציא לו שידוך. היום, בן אדם אומר, תשמע, יש כל כך הרבה, יש כל כך הרבה שטחנים, יש כל כך הרבה מכשירים, אני יכול ללחוץ פה ולחוץ שם, יש כל כך הרבה אופציות. זה מרחיק את האדם מהתלות בקדוש ברוך הוא. זה ניסיונות שלא היו פעם. אדם לא עלינו לוקה בבריאות. צריך רפואה. אז פעם, בן אדם צריך רופא, איפה היה צריך לנסוע לווינה, היה צריך לנסוע לווילנה, היה צריך לקרוא על איזה עיר הבירה, למצוא שם איזה רופא מומחה שירפא. בינתיים, כמה מזמורי תהילים היה אומר על הדרך, כמה תפילות היה אומר על הדרך. היום, אדם לא עלינו חולה באיזה מחלה, לוחצים לו על איזה כפתור, מקבל רשימה של 100 פרופסורים, שכולם עוסקים באותו תחום, אם לא זה אז זה זה, אם לא זה זה אז זה זה, ויש שם כל כך שכלול, היום הבתי חולים זה כמו בתי מלון, שיא ההוד וההדר עם כל השכלולים שיש, ואדם, מה לא לשאול באורים ותומים, מה לא לשאול בנביאי השם? דבר יותר פשוט, אני עוד זוכר, אני לפני שהיה את ה-GPS שמורה את הדרכים, אז לא היה, אז היינו צריכים לנסוע לפה, לדרשות, צריכים לנסוע לשם. כמה היינו מתפללים לקדוש ברוך הוא, שנגיע בזמן, שלא נטעה בדרך, שלא נעשה סיבובים בחינם, אחר כך יאבד את הדרשה, אנחנו נאחר. היום אתה לא צריך להגיד מזמורי תהילים. יש לך את הנביא שלך שהוא מדבר מתוך המתכת, ושם הוא אומר לך, תשמע, אל תדאג. אתה יוצא בשעה כזו, אתה תגיע בשעה כזו, תיסע דרך חוף פלוני, דרך פה, דרך שם, תיסע מפה, שם משם. רגע, איפה הקדוש ברוך הוא? או, ה-GPS כבר אומר את הכל, הכל בסדר. הטכנולוגיה שיש היום לקחה מאיתנו את התלות בקדוש ברוך הוא. כל תחום זה ככה. יש היום אנשים שסובלים מכל מיני בעיות, לא חסר צרות היום. יש היום צרות לא פחות מפעם. אין בית שאין בו צרות. אבל אז כשהייתה צרה, לא היה הרבה פתרונות. אז הבן אדם היה חייב לזעוק לשם, ללכת לצדיקים, ללכת לבקש מהקדוש ברוך הוא. בקושי היה פתרונות לפתור בעיות. ואם היה, זה היה ברחוק, עם ישראל היה מפוזר, והכל היה במרחק, והכל היה פה ושם, ואם כן בכלל. היום שהכל נמצא בנגישות, הכל נמצא תחת האף של הבן אדם, לא משנה שכריבוי הציפיות, כך ריבוי האכזבות.
יש המון אכזבות היום, אדרבה, בגלל שיש ציפיות. אבל הבן אדם לא חושב על האכזבות. בן אדם חושב על הציפיות. בן אדם חושב, יש לי כל כך הרבה דרכים לפתור את זה ולפתור את זה. מה הבעיה? ותראו דווקא היום, כמה בנות רווקות בגיל מבוגר, כמה בנים רווקים בגיל מבוגר. דווקא היום זה לא, הטכנולוגיה היום הייתה צריכה לסדר את העניינים האלה הכי בקלות. כי יש היום נגישות, יש צפיפות, כולם גרים אחד עם השני. זה לא כמו פעם שהיו 10 משפחות בכפר הזה, ו10 משפחות בכפר הזה, או איזה 100 גרים באיזה עיר אחת, ולך תמצא זיווג אחד עם השני. היום הכל נגיש, ויש את כל הכלים, ואת כל המכשירים, ואת כל הטכנולוגיה שיש בעולם. לכאורה, הבעיות האלה היום צריכים הרבה יותר להיפטר היום. יש כל כך הרבה מחלות שונות ומשונות, כל כך הרבה מחלות דיכאונות, חרדות, דברים שיש כל כך הרבה תרופות היום. אין סוף לסוגי התרופות שיש היום. אבל הבעיות נשארים בעיות. למה הבעיות נשארים בעיות? הקדוש ברוך הוא רוצה ללמד אותנו. אתה לא מתעסק עם שער פשוט. זה התמודדות עם שער 50 של הטומאה. בשער 50 אי אפשר לצום ממנו תרופות. הוא לא רק ממציא בעיות. הוא נותן ציפיות, כן. אבל כמו שהוא נותן כל כך הרבה ציפיות, הוא גם נותן כל כך הרבה אכזבות. לכן מי שחכם צריכים להבין שהמלחמה לשם בעמלק זה אך ורק דום לשם. להבין ששום דבר לא יכול לעזור. לא להתפתות, לא להיות מכור לטכנולוגיות שיש היום. זה לא יועיל ולא יציל. וזה מלחמה לשם בעמלק. תראו, כתוב בתורה, הקדוש ברוך הוא ציווה אותנו להילחם בעמלק. מלחמה לשם בעמלק מדור דור. מה זה? מי זה עמלק בכלל? איזה מצווה תמידית. תראו בספר החינוך, זה נוהג בכל מקום, בכל זמן. איך בכל זמן? מי זה עמלק בכלל? מי זה עמלק שתמחה אותו? נגיד מי תקום, את מי תהרוג? מי זה עמלק? אין השם שלם ואין הכיסא שלם עד שימחה עמלק. מי זה עמלק הזה שכל כך יש לו כוח לעצור את הגאולה? יש לו כל כך כוח לעצור את שלמות שמו וכיסאו של הקדוש ברוך הוא? מי זה הבעל כוח הזה? איזה כוח זה שיכול לעצור את שלמות שמו וכיסאו של בורא העולם? ותראו מה כתוב בפסוק. מחות ימחה את זכר. לא כתוב מחות ימחה את עמלק. אני לא יודע מי זה עמלק שאני אמחה אותו. התורה אומרת, מחות ימחה את זכר. מה זה זכר? את הרושם שהוא השאיר. את הרוע שהוא השאיר. את הצינון שהוא צינן וקירר לנו את האמונה. את זה תמחה. מחות ימחה את זכר עמלק. את הרוע שהוא השאיר. עם ישראל היו עם אמונה גדולה. יצאנו ממצרים. ונקרע לנו הים. אז נבהלו אלופי אדום. אלי מואב יוחזי מורד. כולם פחדו, היינו בתכלית שלמות האמונה. בא עמלק אשר קרחה בדרך, קירר, צינן, יש השם בקרבנו, עם עין, והתחילו ספקות, פתאום אין מים, פוחדים. התחיל לרקד אותנו על שני הסעיפים. רושם. כן, כן. נכון, הם התחילו. נשאר זכר, כן. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם. כל נהיה בדברו. הזכר הזה, הרושם הזה, הוא השאיר זכר, מה שנקרא, הוא לחם, אבל השאיר זכר גדול. השאיר זיכרון גדול. זיכרון במובן השלילי. שעדיין יש את הספקות, עדיין יש את הבלבולים. הקדוש ברוך הוא כל כך נגיש, כל כך קרוב, באמת, זה כל כך נגיש. טוב, אז מה, ערבבנו את העניין של ההשתדלות? שכחנו שהחריצות שקר, והגזרה אמת, וצריך להשתדל. או, אבל כבר הפכנו את ההשתדלות לדבר העיקרי, ואת האמונה והתפילה לדבר תפל, ותפסנו את ההשתדלות דבר העיקרי, וזה הדבר שהוא באוכל, זה המלחמה. זה בעצם המלחמה. יש פסוק בתורה, שתמיד שאני מגיע אליו, אני משתומם. כשמצרים רדפו אחרי בני ישראל, מצרים מאחורה וים מקדימה, מצב נורא, ויצעקו בני ישראל השם, מצב נורא והיום.
רודף אחריה לטרוף אותה. והייתה יונה הזו בורחת ממנו וראתה איזה נקיק סלע, והלכה להתחבות בתוך נקיק הסלע, ובתוך הנקיק הזה היה נחש שהיה פותח פיו לבולעה. מה עושה היונה הזו? הנץ מבחוץ רוצה לטרוף אותה, בנקיק הסלע יש את הנחש רוצה לבלוע אותה. כך היו דומים ישראל, אומרת במצרים, מצרים מאחורה. אל השם, תפסו אומנות אבותם, מצוין, חיובי או לא חיובי? חיובי. ויצעקו בני ישראל השם, תראו מה כתוב באותו פסוק מיד אחרי זה, ויאמרו אל משה, מבלי אין קברים במצרים לקחתנו למות במדבר, למה זאת הוצאתנו ממצרים? אני לא מבין איזה פיצול אישיות יש פה. מצד אחד ויצעקו אל השם, דבר טוב, באותו פסוק, איפה אתם? אתם ויצעקו אל השם, או אתם בטרוניות על משה? זה באותו פסוק. אז נכון, יש במדרש שזה שתי כיתות, הייתה כיתה קראת, אבל נלך לפי פשוטו של מקרא. אבל אתם יודעים מה התשובה? תשובה פשוטה מאוד. זה קורה לנו כל יום. הפיצול הזה קורה לכל יהודי כל יום. למה? יהודי מתפלל שחרית, פלל מנחה, בסוף הוא אומר עלינו לשבע. מה הוא אומר בעלינו לשבע? וידעת היום השבועות האלה לבדך, כי השם הוא אלוקים השם ממעל ועצמי תחת, אין עוד מלבדו, על כן נקווה לך השם אלוקינו. מתי יגיע שכולם יכירו וידעו, מה יכירו במלכותך, ידעו כלחתיך כל ברך, שבה כל לשון, פניך חרו ויפולו, והיה השם אחד, שמו אחד, אין עוד מלבדו, הכל רק הוא, רק הוא, רק הוא. הוא רק יוצא החוצה, פוגש במדרגות מישהו, אומר לו, תגיד לי, למה עשית לי כך וכך? אתמול ככה עשית לי, אתה לא מתבייש, ככה פגע. רגע, רגע, רגע. לפני רגע אתה צעקת בבית הכנסת, אין עוד מלבדו. וידעת היום אשר אותה לבבך כי השם האלוקי. אין עוד, אפס זולתו, הכל אפס, אין כלום חוץ ממנו. עוד לא הספקת רגע, אתה כבר במדרגות צועק עליו, למה? זהו בדיוק הפירוש של הפסוק. ויצעקו בני ישראל השם. אין, צעקו אל השם, על השם, רק אתה, תציל, אין מי שיציל. יצאו החוצה, פגשו את משה, מה עשית לנו? הכל בגללך, אתה השם. זה העמלק שנמצא בנו. וזה דבר שצריך להילחם איתו. יש בנו אמונה. יש לנו ויצעקו בני ישראל השם. כל יהודי ויהודי יש לו ויצעקו אל השם. אבל יחד עם זה יש לו, מה זאת עשית לנו? אתה, ואתה גרמת. וזה המלחמה. היום תמיד היה את זה. אין איסור, אין חדש מהתורה. אי אפשר להוסיף איסורים. תמיד היה עניין של כוחי ועוצם ידי, תמיד היה עניין של... אבל השער החמישים, הביאור הוא התעצמות הניסיונות בנקודה הזו. אנחנו גם נמצאים תחת מלכות כזו, תחת ממשלה. במקום לשמוע שם השם, במקום לשמוע שהקדוש ברוך הוא השליט, הוא הולך, שומע פוליטיקאים, יהיה ככה, יהיה ככה, יהיה ככה, כל מחבל אנחנו נשים עליו את היד, אנחנו נגיע עד אליהם, אנחנו וכוחות, כן, אחרי שהם מחבלים, כן, הם אומרים את זה אחרי שהם הורגים, שיגידו את זה לפני שהורגים, היה יותר טוב, הם אומרים את זה אחרי שכבר הרגו אותנו, אז הם אומרים, אנחנו נשים טוב, גם טוב, אבל רק אנחנו, ואנחנו נשים, ואנחנו נמצא אותם, ואנחנו נחפש אותם, ואנחנו זה... כל התקשורת מלאה רק פוליטיקה של כוחניות. חביבי, תדעו לכם, האמונה זה דבר עדין מאוד. לשון החזון איש, האמונה נטייה עדינה מעדינות הנפש של האדם. אמונה קשה לקנותה ככלי זהב, וקל לאבדה ככלי זכוכית. האדם שרק סוטה מסיח דעת מהשגחת השם, ישר הוא נופל לכוחות הטבעיים, ישר הוא נופל להתמכרות לכוחות הטבעיים. אם האדם לא משנן אמונה, וזה היום תדעו לכם, זה פיקוח נפש, זה לא איזה חומרה, זה לא איזה חסידות. וגם אלה שלומדים מוסר צריכים לדעת, גם אם אתה לומד מוסר כל יום, צריך בנפרד לקרוא ספרי אמונה וללמוד אמונה.
אל תכלול את זה בכלל הספרי מוסר שאתה קורא, זה לא מספיק. היום אנחנו פצועים, צריכים אנטיביוטיקה ספציפית לכל פצע ופצע שיש לנו. פעם בזמנם היו גדולי מוסר, עובדים על מידה אחת, וכידוע מחכמי המוסר, כשאתה מתקן מידה אחת, אז זה גורר עוד מידה ועוד מידה ועוד מידה. אנחנו היום מצומצמים, חלשים מאוד. אם אתה עוסק עכשיו באיזה מידה מסוימת, אתה תפוס בה. אתה לא לומד ממנה לדבר אחר. אין לנו כוח להשוות דברים וללמוד דבר לדבר. לכן צריכים לדעת, הגם שיהודי לומד כל יום מוסר, ויש לו איזה קביעות במוסר, לתקן איזה מידה רעה מסוימת, איזה תאווה רעה מסוימת, שזה לא יהיה על חשבון עוד לימוד כל יום, שאדם ילמד לימוד אמונה כל יום. זה שני לימודים שאדם צריך יום יום ללמוד אותם. הן לימוד מוסר והן לימוד אמונה. מכיוון שאמונה זה דבר עדין מאוד. זה דבר שבקלות פורח מהאדם. תמיד אני מספר את זה, מה שמסופר על הרב שומר אמונים, רבי אהרון רטה, זכר צדיק לברכה, שפעם אחת בא אליו איזה בן אדם, ואמר לו, שאל אותו איזה שאלה באמונה. שאל אותו איזה שאלה, אם לפי האמונה, אם ככה, אז למה ככה, אם ככה, למה ככה. והרב ענה לו תשובה. תשובה יפהפייה, תשובה ניצחת. אחר כך ראו כמין עננה של עיצבון כזה על פניו של הרב, כי לא מרגיש טוב. שאלו אותו, מה קרה? הרב לא מרגיש טוב או משהו? הרב לא נראה טוב. אמר, האיש הזה שהיה פה קודם, צינן לי את האמונה. גרם לי צינון באמונה. תראו, אדם גדול כמותו, היה ענק שבענקים. אמרו לו רבנו, אבל שמענו שנתת לו תשובה. אתה ענית לו תשובה? לא, השארת ככה בלי תשובה. תשמעו מה הוא אמר. אמונה. אחרי תשובה, זה לא כמו אמונה לפני שאלה. אמונה אחרי תשובה, זה לא אותה אמונה כמו לפני השאלה. כשיש לך מקום נקי, נקי. אבל כשהוא התלכלך וניקטע, זה כבר לא אותו נקי שהיה מקודם. זה כבר לא אותו נקי שהיה מקודם. זה רגישות, כן. הצדיקים הגדולים היו רגישים מאוד. אז מה נגיד אנחנו, שיש אנשים הולכים, מה הם שומעים? הולכים, שומעים אפיקורסות, שומעים כוחי ועוצם ידי, שומעים פרשנויות, שומעים ברדיו, שומעים שטויות. נעשה כך ויהיה כך, ואם ככה זה יהיה ככה, ואם ככה זה יהיה ככה. ואנחנו עשינו בשביל. מאמינים בכל מיני כלי מגן שיש להם למגר את כל הטילים ואת כל... זה דברים בטלים, כולנו יודעים שזה דברים בטלים, אבל זה ממכר אותנו. כשיהודי שומע דברים כאלה, אחר כך הוא יוצא לחיים, הוא חושב שזה לא, מה זה משפיע עליי? מה, הם אומרים כפירה? הם אומרים כתבו לכם על קרן השור, אין לכם חלק באלוקי ישראל? לא, הם לא כותבים, בסדר, לא מדברים לא אמונה ולא כפירה, רק הם מדברים על הפוליטיקה. לא, זה כפירה בהתגלמותה. והעובדה היא שכשאתה שומע אותם, אחר כך אתה הולך לדרך החיים שלך, אתה גם מתנהג באותה צורה של כוחנות. אתה לא מבין כמה זה משפיע עליך. אתה עכשיו ישבת ושמעת שכדי למגר בעיות ולמגר כל מיני פיגועים ולמגר כל מיני דברים שייכים לביטחון המדינה בכלל או לכלכלת המדינה, אתה הלכת ושמעת שיש לזה כל מיני עצות כאלה וכאלה. כשאתה אחר כך הולך לחיים שלך, אתה גם משתמש עם אותו דרך. אתה ככה לעשות, וזה משפיע. צריכים לזכור, אדם שרוצה לשמור על האמונה שלו, אמונה לא צריכים לחדש בחידושים, לא צריך לחדש בחדשנות. אמונה לא צריכה חידושים ופלפולים ולומדות. אמונה זה רק שינון. כמה שאתה רק שומע אמונה. שמעו ותחי נפשכם. חס ושלום להבדיל להבדיל יש, שמעו ותמות נפשם. כמו שיש שמעו ותחי נפשם, יש שמעו ותמות נפשם. אדם על ידי שמיעה יכול לחיות, ועל ידי שמיעה יכול למות. תלוי מה אתה שומע. חרשו נותן לו דמי כולו. העיקר זה השמיעה. כשאדם שומע דיבורי אמונה, כשאדם מאזין לאמונה, ולא מכניס לראש שלו בשום פנים ואופן שום דבר של כוחניות, וכל הזמן הוא כל כולו דבוק באמונה. מישהו שאל אותי, אחרי שנפטר הגאון רבי חיים קניבסקי, זכר צדיק לברכה. אמר לי, תראה, שואל אותי, גדול בתורה כמוהו אני לא יכול להיות.
אני כבר מבוגר, והוא מגיל צעיר, וכן, כבר לא, איך שלא יהיה, אני לא אוכל להיות כמוהו. הוא שאל, גדול באמונה, אני יכול להיות כמוהו? הוא היה מאמין גדול. אם הוא הצליח, כי זה בעצם היה אצלו, שהוא לא הכניס לראש שום דבר, עד שהצליח ממש לשנות, לעשות פלאים, כן? אז הוא שואל, איך הם בעל אמונה כמו אפשר להיות? אמרתי לו, תראה, כתוב ביסוד ושורש העבודה יש לו צוואה. רבי אלכסנדר זיסקין, זכר צדיק לברכה, יש בסוף הספר שלו צוואה נפלאה, סתם כדאי לקרוא אותה, יש בה הרבה אמונה, הרבה השגחה. תראו מה הוא כותב. הוא כותב שכשהוא ייפטר מן העולם, הוא אומר, אני מבקש שלא יגידו עליי שום שבע. רק דבר אחד יגידו עליי. מה? שהייתה לי אמונה כמו משה רבנו עליו השם. כך הוא אומר. הוא היה עובד השם גדול. תסתכלו שם בצבא. הוא אומר, אני לא הגעתי לנבואה כמו משה רבנו, ולא יכלתי לעשות להשגות כמו משה רבנו. אבל אמונה פשוטה הייתה לי כמו משה רבנו עליו השם. למדנו מכאן שאמונה מונחת בקרן זווית. ודאי, בעל יסוד לשורש העבודה, כן, ביחס למשה רבנו, כל אחד מאיתנו זה גם ביחס לרבי חיים. גם אם לא משיגים תורה, אפשר להשיג אמונה. זה תלוי בך. מה אתה מלא את הראש שלך? אם אתה מלא את הראש שלך בשטויות, מלא את הראש שלך בטיפשות, בדברים של אפיקורסות, איך אתה תהיה מאמין? אבל אם אתה זהיר, לא לשמוע כל מיני דברים שחד שלום סותרים את האמונה כל היום, כל הזמן, איך אמר לי פעם מישהו? כמה פעמים שאלתי מישהו, מתי אתה מכיר את הסגולה שלך? הוא אומר, כן, שמעתי עליה. מתי פעם האחרונה הצצת בה? הוא אומר, לפני כמה שנים. ככה אתה רוצה להיות מאמין? ככה אתה רוצה להיות מאמין? לקרוא את הסגולה הזו שאין עוד מלבדו וכו' וכו', ואחדותו הפשוט ממלא כל עלמין ולקבוע בתואר ליבו של... זה אדם צריך לראות את זה כל יום כמה פעמים ביום. ולקרוא את זה במתינות, ולהפנים את זה לתוך הנשמה שלו. אדם קורא ספרים, שומר אמונים של רבי אהרון רטה, ספר עצום ונשגב, ספר מחיי מתים ממש. יש לרבי חזקאל לוינשטיין, ספרים של אמונה. ועוד ועוד, ברוך השם, יש הרבה ספרים של אמונה היום. שאדם צריך לקרוא אותם, שנן אותם. אמונה לא צריכה חידושים, היא צריכה שינון. לשנן ולשנן ולשנן ולשנן. זה מה שנותן את... עכשיו רבותה, אנחנו לקראת החג הקדוש הזה, חג הפסח, זה חג עצום ונפלא, חג שבו אנחנו נופלים על מתנה. אתם יודעים מה זה מתנה? מתנה פירושו, פירושה, יש אדם... איך הוא יחסוך 100,000 שקל? הוא מוציא את הנשמה שלו כל חודש לחסוך איזה 2,000 שקל. באמת קשה לו מאוד. אדם עובד, שכיר, כמה זה קשה לשים בצד 2,000 שקל, זה קשה מאוד. טוב, הוא צריך 50 חודש כדי להשיג 2,000 שקל. 50 חודש זה 4 שנים, 4.5 שנים. אדם צריך בשביל להשיג 100,000 שקל כל חודש לשים. אבל יש אדם, נפלה לו ירושה, 100,000 שקל, ההורים שלו היו בעלי נכסים, השאירו לו 100,000 שקל, איך שנפטרו, ישר מקבל על מגע של כסף, 100,000 שקל, בלי לחסוך, בלי להתאמץ. אנחנו יודעים כמה קשה לעבוד על האמונה, וכמה האמונה היא קשה מאוד, וכמה צריך הרבה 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 לעבוד כדי שיתפטף לנו טיפה טיפה של אמונה. חג הפסח נופלים על ירושה של אמונה. נופלים על מבול של ירושה, של אמונה. שאז הקדוש ברוך הוא באמת מאיר לנו בלילה, הקדוש הזה, אור גדול בנשמותינו, אור גדול של אמונה, אור גדול של התחברות לקדוש ברוך הוא. וכמובן, אדם צריך להכין את עצמו כבר מעכשיו, כבר מהרגע הזה, כמה שיותר להיות חושב על הלילה הקדוש הזה, קורא את הפרשה של שמות, וערה, להיכנס לסיפור הזה של יציאת מצרים. ועיקר המצווה של הלילה הקדוש הזה זה הילדים. והגדת לבנך כנגד 4 בנים דיברה תורה, כל סוגי הבנים. אתה יכול להעלות אותם, לשפץ אותם, לתקן אותם. בלילה הקדושה הזו מכוח הסיפור של יציאת מצרים. הלילה הזו הוא כל כך עוצמתי.
עד שיכול ממש להביא תיקון לכל סוגי מגוון הבנים והילדים שלנו. כמובן צריך שהלילה הזה יהיה בקדושה, להיזהר מתערובת אנשים ונשים, צחוק וקלות ראש. הקדוש ברוך הוא יורד עם הפמליה שלו לשמוע אותנו מספרים הגדה של פסח. זה לילה קדוש מאוד, לילה שהקדוש ברוך הוא מתפאר בנו, משתבח בנו, וכולם משבחים ומפארים לקדוש ברוך הוא, בזה שאנחנו משבחים לקדוש ברוך הוא בסיפור הגדול והקדוש הזה. אז צריך שבלילה הזה יהיה צניעות, יהיה רצינות, יהיה עד שמיים, והעיקר העיקר לא לכעוס. הרבה פעמים נמצאים בלילה הזה הרבה משפחות שמתקבצים ביחד, ולא תמיד כולם מבינים ביקרות של הלילה, לא כולם מבינים בחשיבות והמעלה של הלילה. אז יש כאלה רואים את זה סתם איזה גיבוש משפחתי, וזה הזמן בשבילהם קצת לבדיחה פה, בדיחה שם, לצנות פה, לצנות שם. צריך לראות, לא לכעוס. אם אתה יכול ודאי לבקש יפה, שכולם יאזינו להגדה, יהיה הכל טוב, דבריך נשמעים הטוב מנעים. אבל אם אתה רואה שאתה תרצה לעשות סדר, אז יהפכו לך את הסדר, אז עזוב, עזוב. לא עבודה שלך. אתה רואה, זה לא מתאים, תכנס אתה בתוך ההגדה, אתה תקבל את כל האורות של האמונה בלילה הקדוש הזה. הם בשלהם, ואתה בשלך. העיקר, לא להתעצבן. העיקר לא לכעוס. הכעס זה דבר חשוב, חמור מאוד. בפרט בפסח, שזה הסיבה שהכעס כל כך עד שהוא נקרא חמץ, מכיוון שזה בדיוק הפך האמונה. האמונה הרי דורש בדיוק להפך. אני לא מקבל, לא מוכן, לא יקום, לא יהיה, לא, אני לא מוכן. בדיוק הפך האמונה. אין לך דבר שסותר את האמונה כמו הכעס. לכן זה החמץ הגמור. אין לך דבר שמתאים בלילה הזה כמו האמונה והסבלנות. אין. סבלנות זה הכי מתאים בלילה הזה. כשאתה סבלן, אתה מאמין שהכל טוב, מה שהשם עושה הכל לטובה, ואם קרה עיכוב כזה, וקרה מה פה הופך, וזה צועק, וזה, אתה אומר, זה באמת השם, אתה מקבל את הכל באמונה, זה באמת האמונה. אבל כשחס ושלום אדם כועס, זה בדיוק הפך האמונה. לכן זה חמץ מספר 2, או מספר 1, של האיסור בלילה הקדושה הזאת. הקדוש ברוך הוא יעזור, שנזכה בעזרת השם יתברך, לחגוג את החג הקדוש הזה בבניין מקדשנו ותפארתנו, ונזכה לקבל אורות גדולים של אמונה, שיהיו לנו למצברים גדולים ונפלאים לכל השנה, להאמין בשם ולפתוח בשם, ונזכה בעזרת השם יתברך, כולנו לתשובה שלמה ולגאולה שלמה, אמרה בימינו אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא.